אז באמת נאמר פה משפט שלדעתי הוא סופר לא נכון, וחשוב להסביר לכם את זה. טבק פרימיום זה לא לאנשים עשירים בלבד, ותנו לי להסביר לכם את זה לעומק. אז קודם כל, לפני שאני מתחיל להסביר, חשוב לי להגיד, טבק פרימיום לא מתאים לכל אחד. טבק פרימיום זה לאנשים שאוהבים לעשן סשנים ארוכים של שעה ומעלה. זאת אומרת, לאנשים שיש להם זמן לשבת ולעשן, ומי שמעשן 10 דקות, 20 דקות וממשיך הלאה, לחלוטין הטבק פרימיום לא מתאים לו. זה בזבוז של חומר. אז לצורך העניין ניקח את רמי וניקח את אבי. אבי ורמי מעשנים עם אותו נרגילה, אותו ראש, קלאוד וגחל טבעי. רמי מעשן טבק פרימיום, אבי מעשן טבק במשקל. במשך של שעה וחצי של עישון, משחק כדורגל, כמה ראשים אבי יצטרך להחליף כדי להגיע לעישון מלא, וכמה פעמים רמי יצטרך להחליף ראש בשעה וחצי הזאת. אז רמי יכין ראש פעם אחת, יהיה לו אפס התעסקות עם הנרגילה, יהיה לו טעם חד לכוח כל הסשן הארוך יחד עם עננים וטעם מיוחד. לעומת אבי שבזמן הזה החליף 3 פעמים את הטבק.